אנחנו עכשיו נצא לסיור בדירה שבה היינו. זה החדר של ליאור ורועי. יופי רועי, כל הכבוד. ונמשיך לצאת, זה מסדרון הדירה. זה החדר של ברני ודן. לא יודע איפה האור למקלחת, אבל זה. לא יודע. חדר הכביסה. מקלחת. זה המטבח, המדיח, מכונת הכביסה, המקרר, המיקרו, הכל. זה החדר של נדב ושלי. זה הסלון. זה הסלון. חבר'ה בתיאבון. רואים פה קבוצה של מהגרים. שזה אתה נכתוב, אין להם כסף, אין להם גרוש. בלילה אנחנו מנקים רחובות. כן, רחובות מברצלונה, זה הנוף מהדירה. ברצלונה בבוקר. סיפרת לעוז את זה? של סבא שלך. מה? של סבא שלך? בשר כשר, תלוי למי. נדב, מה אתה אוכל? רק עם מיונז? אבל רוב אמר שהוא היה צריך לטוס לארצות הברית והוא נפל בברזיל. הוא נפל והוא טס. זה...